חג שמח, שנה טובה ומתוקה, גמר חתימה טובה. לפני הכל תודה גדולה לכל מי שבאו והתאספו, כדי שנחתום אותנו בעזרת השם לחיים טובים ולשלום. כי זה כל מה שאנחנו מבקשים ומתפללים ופועלות ועושות למענו, להצלת אחינו ואחותינו החטופים, לשובם לשלום של כל גיבורי וגיבורות ישראל הלוחמות והלוחמים, לנחמה למשפחות השכולות האהובות הרבות, להחלמה בגוף ובנפש לפצועים ולפצועות, לשיבת המפונים לביתם בבטחה, לערבות לכל קהילות ישראל בכל מקום שהן בתפוצות, לחמלה ומזון לכל הסובלים, לילדים בכל ישראל האהובה שלנו כולה, וילדים בעזה, בסוריה, בלבנון, בכל מדינה ומקום, שנזכה ויזכו כולם בעזרת השם, להיחתם לשנה של שיבה ורחמים והחלמה ותקווה. תודה גדולה לכל מי שבעבודה קשה ורגישה עבדו כדי שנהיה כאן בימים לא קלים, חברות, חברים, ועד, צוות מופלאים, ברוח, רגש, חומר והגשמה, במיוחד ללאה וחן מובילות הוועד ולרבי נריה המנכ"ל של קהילת ציון, ותודה שזכינו שהמון קולות שונים מתפללים בציון ביום הכיפורים הזה הגורלי. בכללם מורנו מוקי צור מקיבוץ עין גב ובנותיו זוהר ולירז, והרב משה אורדמן מקהילת הרב שטיינזלץ, שזכינו מאוד מאוד לחלוק איתם את הבניין, ויחד גם עם קהילת חסידי ארלוי זכינו ושנזכה בעזרת השם להיות תמיד יחד. כיפור זה כיסוי, כך מלמד הרב שמשון רפאל הירש, שבעצם יום כיפור עוטף, מכסה. כיפור כמו כפורת שמכסה את ארון הקודש, כמו כף יד רחומה. כיסוי כדי שנוכל לבוא פנימה, כמו שאנחנו, ולחפש תחת הכיסוי בעדינות פתח להזדמנות שנייה. ביום כיפור, היום שבו על פי המסורת עלה משה לקבל הזדמנות שנייה ללוחות שניים, כשהידיים שלו עוד ממש רועדות מהזיכרון של הראשונים השבורים. התורה מספרת את זה כדי שנדע שמאחורי הכפורת בארון הקודש, התורה הקדושה היא שבור ושלם, והעם אז היה שבור ושלם, שמאחורי הכפורת אמונה היא עולם פנימי שבור ושלם, שמצמיח באומץ, בגבורה, הזדמנות שנייה. ואני מתבוננת בנו, כולנו, בארץ, בעם, בליל הכיפור הזה. הלוואי ותבוא כפורת גדולה לחסות את כולנו, את הארץ כולה, את כל העמים, את כל העולם כולו, כי יושבים כאן שבור ושלם, שברי לוחות ולוחות, בימים גורליים. כל מי שכאן בארץ ובמרחב הזה נגע בטראומה. הכל כואב, הכל פתוח, בסתיו והימים מתקצרים וזה מזכיר את אז. ויש סיכוי שקשה לראות סיכוי, שקשה להיות עם הרבה אנשים או עם טריגרים בתפילות, במילים. אז נראה לי חשוב לפתוח את יום הכיפורים הזה בבקשת רשות. רשות לומר כמה קשה לנו. רשות לומר שאי אפשר לבד, שננסה ביחד. רשות לעשות כיפור, כיסוי, עוטף, עדין, רך, ערב, ומחפש יחד פתח להזדמנות שנייה. רשות כמו התורה הקדושה שמלווה מתוך שבור ושלם, שמכינה את עצמה להיגלל מחדש בשמיני עצרת, כדי להתחיל שוב פעם שנייה, שלישית, רביעית ונצחית. רשות שיהיה מקום לכולנו, כמו שאנחנו, שאם מישהו צריך לצאת, לנשום, להישמר, שיהיה לזה מקום. שנדע שבציון יש חדר שקט בספרייה, אנחנו קוראים לו חדר שוקת, בקוף וטט, ונעזר בו, ונהיה אחד בשביל השני, ונחפש לנו דרך בישרות, בעמקות, בענווה, באהבה, באמונה, במה שאפשר, תחת כפורת עדינה שאנחנו. אני רוצה לספר על אחד הדברים הכי יקרים לי השנה ממש, והלוואי, הלוואי, הלוואי, ולא יהיה בעוד צורך. כל לילה ב9 בלילה, עידית, אמא של אלון אוהל אחינו שחטוף עדיין ומוחזק בעזה, ובעזרת השם נציל אותו, ונשיב אותו, ונזכה לראות בשובו בעזרת השם. ויחד עם כל אחינו ואחיותינו. בסוף כל יום, בלב הלילה, עידית שולחת לאלון אותות חיים. והיא מובילה מדיטציה בעצמה, ממש מדיטציה שהיא מזמינה את כל מי שאיתה
בזום, לשלוח לאלון ולכל החטופים וללוחמים, לשכולים, לארץ, לעם, לאזור כולו כוחות חיים. כל לילה היא מספרת לאלון חיים. אני לא יכולה לתאר לכם את הקדושה שאני מרגישה כל פעם, בתוך כל מה שקורה. כל אמא היא אמוני, תנועה עדינה קטנטנה, שרוקמת שכבה דקה של חיים, של אמא שמניקה את הבן שלה מרחוק בחלב של חיים. וכל פעם אני נזכרת באדמו"ר מדינוב, הוא לימד מה זה חלב. חלב זה ראשי תיבות. למד להגיד, בית בבוקר, חטא חסדך, חלב. שהשכינה מזינה בלילה כמו אמא, ופותחת בנו שביל חלב כאן על פני האדמה, עד שיבוא בוקר. בליל ראש השנה דיברנו על דבש כסמל להצלה, למרפא. בבוקר ראש השנה דיברנו על דבורים ושדות וכנפיים ותיקון עולם מלשון כן, כברת, שמצמיחה בינינו, בין הוא, אתה, אני ואנחנו חום וחיים. ובליל יום הכיפורים הזה, הגורלי, אני מבקשת לצרף את החלב, את החסד של אמא מזינה חיים בלב הלילה עד בוקר. בליל כיפור הזה, תחת כפורת בשבור ושלם שאנחנו, אני מבקשת רשות לתת משמעות למילים הגורליות. ארץ זבת חלב ודבש. המילים האלה שמופיעות בפעם הראשונה בעומק הלילה במצרים. וכך נאמר, ראו ראיתי את עוני עמי, ידעתי את מכאוביו, וארד להצילו מיד מצרים ולהעלותו אל ארץ זבת חלב ודבש. אלה המילים הראשונות שהקדוש ברוך הוא אומר למשה בשעת לילה בתוך חושך ועבדות במצרים. ככה הוא מתגלה אליו, אלינו. וברגע אחר, של לילה אחר, זה בהמשך ביום הכיפורים בהר סיני, כשמשה עולה להר סיני לקבל לוחות שניים בידיים שעוד רועדות מהראשונים השבורים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עלה מזה, אתה והעם, אל ארץ זבת חלב ודבש. וכל פרק העריות שמבדיל בין מצרים לארץ ישראל, שתחילתו קוראים במנחה של יום כיפורים, הוא מסתיים במילים, ואני אתננה לכם, ארץ זבת חלב ודבש, והייתם לי קדושים. ולפי המדרש, המילים המכוננות האלה שליוו את משה מתחילת שליחותו ולאורכה, הן גם המילים האחרונות של משה בעולם. ככה משה אומר לפי המדרש, ככה הוא נפרד מהעולם. כי אביאנו אל האדמה, זבת חלב ודבש. והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד. זאת אומרת, התורה היא שירה של חלב ודבש. ככה מלמד אותנו משה רבנו. והיא אמורה וחייבת לזרום באורכי הרוח והאמונה בעם ישראל לעדי עד. אז איפה זורמים החלב והדבש? המון פרשנים טענו שארץ זבת חלב ודבש זה שפע גשמי. במסכת כתובות רמי בר יחזקאל ורבי יעקב מספרים שהם ממש ראו דבש וחלב מטפטפים, ואפילו מגיעים עד הקרסוליים. הרמב"ן מסביר שבאמת הם יזרמו בארץ בפועל ממש. אבל בכל הדורות נשמרה גם מסורת נוספת. הילקוט שמעוני, רבנו בחיה ורבים אחרים הסבירו שזאת ברכה ליכולת הרוחנית והמוסרית שתצמח בארץ ישראל בימים של לילה, של אתגר. הראשון לציון הרב ניסים לימד שארץ ישראל משולה לאמא שמניקה, והיא תדע להעניק את בניה בחלב של חיים בתוך כל לילה. המהר"ל הסביר שחלב הוא קר ודבש חם, והם הפכים, כמו שאנחנו נהיה הפכים זה לזה כשנשוב, וזאת ברכה לימים קשים שיהיו בינינו, להאמין שההפכים שבנו ימצאו בארץ הזאת שלום. הרב אברהם יצחק הכהן קוק לימד שמארץ ישראל תצא התגברות של כוח החיים, העידון, העדינות והשלום לכל העולם. בשפת אמת לימד שזבת חלב ודבש, זבת תף, חלב ות, דבש שין, ראשי תיבות סופיות, שבת. שבסוף כל הקשיים של שיבת ציון הארץ תהיה כמו שבת לכל העולם, ברכה של חיים ושלום לכולם. מה זה חלב ודבש? חלב הוא אות החיים הראשון שאנחנו מקבלים. ההזנה הראשונה מגוף לגוף, ההשראה הראשונה מלב ללב. זה כמו שביל החלב הרוחני שבנו, האמוני, שמחיה אותנו ונוטע בנו אמונה בחיים. מההתחלה. דבש הוא כוח מרפא, הוא כוח הצלה, שנשמר ומשמר לאורך ימים ושנים ודורות, הוא מכסה פצעים ומאחה שברים.
זאת אומרת שחלב ודבש יחד מייצגים רצף של בחירה בחיים ובהזדמנות שנייה. מרגע ראשון עד אחרון, מלידה ראשונה ועד לידה שנייה, שלישית, רביעית, במסע תחיית החיים שאנחנו עוברים, כשאנחנו נשברים ובוחרים לקום, להקים מחדש ולחיות. בגלל זה התורה נמשלה לדבש וחלב, נכון? אנחנו אומרים בשיר השירים, דבש וחלב תחת לשונך. כי בתוך כל השבור והשלם שבעולם, היא סמל, התורה, להזדמנות שנייה, לחיים, לשלום. היא ציווי לבנות עם וארץ ששפת האם והאמונה שלהם חפצת חיים ושלום. ירושה עיקשת, חלוצית, להגיע איתם לארץ ישראל, ולתת כאן בארץ ישראל חיים ושלום, לנו ולכל העולם אפילו בלילה. התורה היא אמא שמזינה בלילה את בנה, מרחוק, להגיד בבוקר חסדך עד שיבוא בוקר. כי את הלילה התורה מכירה מצוין, את סדום, את מצרים. התורה יודעת ומספרת שברגע העולם יכול להחשיך, אבל השליחות שלה היא להאיר, להיות פנס נר תמיד בתוך הלילה. אמוני, מוסרי, להיות אמא שמזינה את בנה ובניה ובנותיה בחלב ודבש, ובונה ארץ קודש, הפוכה ממצרים וסדום, הפוכה מגסות, מערלות, וולגריות, אלימות, אדישות, אכזריות, הפוכה. היא ארץ שהיא פנס של אור, היא דורשת גבורה, חסד, דרך ארץ, עדינות, משפחתיות, לאומיות, אנושיות ורחמנות. כל ישראל אמורים להיות פשוט, באמת, גיבורים, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, עושים צדק ומשפט דבקים בזה, באצילות, בנדיבות. ארץ זקופת עם וקומה, של אמונה בהגנה על החיים, סרבנית של מוות, הרס ואבל, נקייה סדרתית של מי שאין בהם גבורה לעצור עוול, סבל. ארץ חלב ודבש של אומץ לבחור תמיד, שוב ושוב בחיים, לדמיין תמיד חיים, להזין תמיד חיים, לרחם תמיד חיים. ארץ זבת חלב ודבש היא ארץ שלום בית, שדורשת שנאחה בינינו, קר וחם, חלב ודבש, שנהיה משפחה. ארץ זבת חלב ודבש, ארץ זבת חלב דורשת מנהיגות הורית, שמחברת אותנו לחיים בדאגה, בהסכמה. ארץ זבת דבש היא ארץ ערבות, הצלה, ריפוי, החלמה. ארץ אהבת ישראל וכבוד הבריות, חירות ואהבה, אחווה, שלום ורעות בין כל הקולות, בעבודת מידות, בענווה, בתיקון, כי זאת עבודת השם פה, זה עבודה בגשמיות, פה. בארץ, ארץ שדורשת ערבות לכל קהילות ישראל, ודורשת שנאיר פנים לאדם, לעולם, לגויים, מתוך אמונת ישראל. ארץ זבת חלב ודבש היא ארץ אמונה חלוצה, שאף על פי ולמרות המלחמה ומול הטרור, דורשת שנהיה ונעשה לאזור ולעולם השראה של שלום. במרכזה ירושלים, עיר הקודש, עיר האמונה, ציון, עיר השלום. עליה נאמר, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, ובמקום הזה אתן שלום. למה הוא יהיה גדול יותר? כי ארץ זבת חלב ודבש תקים בית לאומי ליהודים, ותאפשר בית לאומי לשכנים, ותעניק חזון אמוני גדול, גדול, לכל העולם כולו. ארץ זבת חלב ודבש היא ארץ שתצא תמיד בגבורה, להציל חיים ולהגן על צלם אלוקים, וגם תדע לעצור מלחמה ותהיה סמל התקווה. ארץ שמתוך אותה גבורה מוסרית תזין את כל הילדים ותגן על כל הסובלים, ותדע שהיא עצמה תקוותם וישועתם. ארץ חלב ודבש היא ארץ קודש וכפורת, שעוטפת עם וחברה ועולם. ארץ אמונה שמזינה לדורי דורות בכל חושך, דבש וחלב עד העולם. השם יתברך שהארץ הזאת שייכת לו. ציווה עלינו לבנות ארץ זבת חלב ודבש. זה לא תיאור גיאוגרפי של דבש וחלב זורמים ברחובות רק. זה בעיקר חזון אלוקי של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שראה מספיק מצרים וראה מספיק סדום בעולם הזה שברא. וציווה עלינו ולקחנו על עצמנו בברית, גם בקושי, גם בטראומה, גם בלילה, לבנות בית ועולם שבוחרים שוב ושוב בקדושת החיים.
שבכל צרה וצוקה, בעורקים של עם ישראל יזרמו בנו חלב ודבש, ותורה של עם וחברה שבוחרים בחיים. זה להיות מאמינים, זאת הדרך. זה להיות יהודי, זה להיות ציוני, זאת מהות השיבה שלנו לציון, לארץ ישראל, למדינת ישראל, גם בלב הלילה, עד שיבוא בוקר. קהילה אהובה ויקרה מכל. בזמן הגורלי הזה, גורלי ליהדות, למפעל הציוני, גורלי למדינת ישראל, גורלי לכל העולם. למילים ארץ זבת חלב ודבש יש עכשיו משמעות ושליחות ושירות מיוחדים. העולם משתנה והוא לא יחזור להיות בדיוק מה שהכרנו. אנחנו נידרש להחלטות גדולות, וזו הזדמנות לחיות יותר, להאמין יותר, לעשות, לבחור יותר, לדבוק יותר, בכל מה שיהודי וציוני, בחלב ובדבש. הבחירה בדרך החיים שלנו כאן בארץ האהובה, היא תהיה ההחלטה הכי גדולה. והיא תיקח כמה שתיקח ותדרוש כל מה שנדרש מיהודים וחלוצים וחלוצות בכל הדורות תמיד, רק שהפעם בארץ ישראל, במדינת ישראל. היא תדרוש להאמין, להישאר, לעבוד, לבכות, לשהות, לבנות, להחלים, לנשום ולחיות ולהשקות את החיים שוב ושוב ואת כולנו, דבש וחלב, ולהתחיות. כי מעומק הלילה במצרים ומשבר הלילה של הר סיני, התורה הקדושה מדברת אלינו כאן והיא שרה אלינו ניגון של חלב ודבש והשראה, שאפשר תמיד בידיים רועדות כמו משה ביום הכיפורים לקבל לוחות שניים ודרך וברית של קדושת חיים, ולשיר בלילה ניגון אמונה של חלב ודבש בחיים ובשלום, ניגון של אמא. כל לילה ב9 בלילה ששרה לבנה ולבניה ובנותיה כולם, אותות של חיים, שירת דבש וחלב לעם ולכל העולם. אז אני רוצה לסיים בשיר בניגון, מחסידות שאהבה הכי הרבה את ארץ ישראל וחלמה כל כך שנשוב אליה. משם בא סבא רבא שלי, וולף ליפשוץ מאמשינוב, חסידות שהייתה עצומה. וורקי אלכסנדר אמשינוב, היא צמחה משני חברים הכי טובים, הכי הפוכים, חלב ודבש. האחד קר, איש אמת, הרבי מקוצק, השני איש חם, איש השלום, הרב יצחק מוורקי. קוצק יותר חמורת צבר, בן אדם למקום, וורקי מאירת פנים, בן אדם לחברו. בוורקי בראש השנה, ביום הכיפורים, כיסו, עטפו את כולם, לא השאירו אף אחד לבד, אפילו את הסוסים. דאגו לכולם, יהודים ולא יהודים. הרבי סיפר ביום הכיפורים על כישלונות ועל שברים, כי כל התורה שבור ושלם. ואחרי שהרבי מוורקי נפטר, חלם הרבי מקוצק, והנה רבי יצחק חברו עומד בגן עדן, עומד על נהר הדמעות הגדול, בעומק הלילה, שמורגש אפילו בגן עדן, ושר משם, שר אלינו משם אותות של חיים, ושולח משם לעמו ניגון של חיים ושלום, וכך הוא עומד עד היום ושר לנו, והניגון נשאר לנו, ומבקש להתנגן בלב הלילה כמו אמא, כמו חלב ודבש וכפורת עדינה של אמונה. אז תכף 9 בלילה, יש לנו עבודה. ככה, כמו שאנחנו שבור ושלם וכפורת, להזין אותנו דבש וחלב, להזין חלב אם ודבש אמונה את הארץ כולה, לבקש רשות להעביר אותנו בלילה אל גדת החיים, אל הזדמנות שנייה, אל שיבה, אל החלמה. יש לנו סיכוי, בין לילה לבוקר, לחתום אותנו בעזרת השם, חלב ודבש, לחיים ולשלום. איי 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 איי, על ישראל שלום. איי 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 איי, על ישראל שלום. שהשלום שלו ישים עלינו ברכה ושלום, משמאל ומימין, על ישראל שלום. איי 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 איי, על ישראל
את עמו ושלום, ויזכו לראות בנים ובני בנים חיים וקיימים, עוסקים בתורה ובמצוות, על ישראל שלום. תל יועץ אל גיבור, אביעד שר שלום. הרחמן הוא יברך את עמו ושלום, ויזכו לראות בנים ובנות חיים וקיימים, עוסקים בתורה ובמצוות, על ישראל שלום. תל יועץ אל גיבור, אביעד שר שלום. איי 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 איי, על ישראל שלום. איי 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 איי, על ישראל שלום. איי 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 איי, על ישראל שלום. גמר חתימה טובה.